פרק י. וילך רחבעם שכמה, כי שכם באו כל ישראל להמליך אותו. ויהי כשמוע ירבעם בן נבט והוא במצרים, אשר ברח מפני שלמה המלך, וישוב ירבעם ממצרים. וישלחו ויקראו לו, ויבוא ירבעם וכל ישראל, וידברו אל רחבעם לאמור, אביך הקשה את עולנו, ועתה הקל מעבודת אביך הקשה, ומעולו הכבד, אשר נתן עלינו ונעבדקה. ויאמר עליהם, עוד 3 ימים, ושובו אלי, וילך העם. ויבעץ המלך רחבעם את הזקנים אשר היו עומדים לפני שלמה אביו, בהיותו חי לאמור, איך אתם נועצים להשיב לעם הזה דבר? וידברו אליו לאמור, אם תהיה לטוב לעם הזה ורציתם, ודיברת עליהם דברים טובים, והיו לך עבדים כל הימים. ויעזוב את עצת הזקנים אשר יעצוהו, ויבעץ את הילדים אשר גדלו איתו, העומדים לפניו. ויאמר עליהם, מה אתם נועצים ונשיב דבר את העם הזה, אשר דיברו אלי לאמור, הקל מן העול אשר נתן אביך עלינו. וידברו איתו הילדים אשר גדלו איתו לאמור, כה תאמר לעם אשר דיברו אליך לאמור, אביך הכביד את עולנו, ואתה הקל מעלינו. כה תאמר עליהם, קטני עבה ממותני אבי, ועתה אבי העמיס עליכם עול כבד, ואני אוסיף על עולכם, אבי ייסר אתכם בשוטים, ואני בעקרבים. ויבוא ירבעם וכל העם אל רחבעם ביום השלישי, כאשר דיבר המלך לאמור, שובו אלי ביום השלישי. ויענם המלך קשה, ויעזוב המלך רחבעם את עצת הזקנים, וידבר עליהם כעצת הילדים לאמור, אכביד את עולכם, ואני אוסיף עליו, אבי ייסר אתכם בשוטים, ואני בעקרבים. ולא שמע המלך אל העם, כי הייתה נסיבה מעם האלוהים, למען הקים אדוני את דברו, אשר דיבר ביד אחיהו השילוני אל ירבעם בן נבט. וכל ישראל, כי לא שמע המלך להם, וישיבו העם את המלך לאמור, מה לנו חלק בדוד, ולא נחלה בבן ישי, איש לאוהליך ישראל. עתה ראה ביתך דוד, וילך כל ישראל לאוהליו. ובני ישראל היושבים בערי יהודה, וימלוך עליהם רחבעם. וישלח המלך רחבעם את הדורם אשר על המס, וירגמו בו בני ישראל אבן וימות. והמלך רחבעם התאמץ לעלות במרכבה לנוס ירושלים, ויפשעו ישראל בבית דוד עד היום הזה.